יש מערכות פזורות ברחבי העיר, וזה מערכות של ניהול מים. מדובר על 500, על 600. מים כידוע, זה עולה הרבה כסף, במהלך השנה זה מיליונים. וגם אני בבית עם הילדים, אז אין לי בזה שום חשש. המכשיר הזה מונח על המדף, אם צריך, מתקשרים אליי, אני מפעיל, בודק, רואה. הכל מאוד פשוט בדבר הזה. באמת לפני שהיה לי את הטלפון הזה, פשוט הייתי עובד רק עם מחשבים. שהיה מאוד מסועף ומסובך, גם להתחבר וגם לתפעל וגם לנסוע עם זה ממקום למקום. לא היה לי טלפון לפני שהיה סינון. ברגע שהסינון חב"ד יצא, מיד חיברנו את זה לטלפונים החכמים, והחיים שלנו נהיו בעניין הזה של המערכות השקיה הרבה יותר קלים וזריזים. ומוגנים בפרט. אם ילד עם הידיים העסקניות תופס את הטלפון ומתחיל לשחק, אין לי בזה שום דאגה. וגם כמובן שלעצמי, זה חיים שקטים, לא פרסומות בשום מקום. ואתרים וכל הדברים האלה שלא שייכים. יש לי כאן את המערכות של השקיה, את החיטת רמב"ם, את ה-Waze, כל מה שאני צריך. לפני שהתחיל הסינון, באמת לא היה לי את הטלפון הזה, כי זה לא היה שייך מבחינתנו שיהיה לנו טלפון לא מסונן.